שלום ילדים יקרים, כאן עוד פעם איתכם יאיר מנחם, מתכונן איתכם, מתקרב איתכם לחג הפסח מתוך היער הקסום הזה לפאתי העיר כרמיאל בגליל. זה כבר המפגש השלישי שלנו, ואנחנו ממשיכים לחשוב סביב עניין יציאת מצרים. אבל יש הרבה דברים שצריכים להבין כדי לקלוט למה אנחנו כל כך מרוכזים לקראת פסח בעניין יציאת מצרים. וזה לא רק עכשיו לקראת פסח. הרי אם אנחנו פותחים סידור תפילה, או אם אנחנו חושבים על מצוות חשובות לעם ישראל, בכל מקום אנחנו נמצא כל הזמן עניינים שהם לזכר יציאת מצרים. אז בואו נתקרב עכשיו היום מצד אחר אל הנושא, מצד שיהיה יקר ללב של כולנו ללא ספק. הקשיבו, בליל הסדר אנחנו נפתח ספר קסום מאוד, המוכר בשם הגדה של פסח. יש בו הרבה דברים שנראים כאילו מנותקים אחד מהשני, ולכל אחד יש לו תפקיד בפאזל הכוללני של ליל הסדר. אחד מהפרקים החשובים בהגדה של פסח אומר ככה: כנגד ארבעה בנים דברה תורה, אחד חכם ואחד רשע ואחד תם ואחד שאינו יודע לשאול. בעל ההגדה הזה שכתב את ההגדה של פסח אומר לנו שיש בתורה, שיש במושגים של עם ישראל, ארבעה סוגים של בנים. הקשיבו היטב ילדים, ארבעה סוגים של ילדים שאחר כך מתבגרים כל אחד באופן אחר. אבל לא לטעות, בדיוק כמו שאנחנו נלמד במדעים כשנהיה יותר גדולים אולי, שבכל גבר יש צד של אישה, ובכל אישה יש צד של גבר, ובכל דבר ודבר שנראים הפוכים, יש בכל אחד משני הצדדים משהו מהצד השני. אז גם כאן זה ככה. אנחנו נראה ארבעה ערכים. יש חכם, יש רשע, יש תם, ויש שאינו יודע לשאול. אבל קשה מאוד לדמיין שנמצא אי פעם מישהו שהוא כל כולו מורכב אך ורק מאחד מארבעת האפשרויות האלו, בעצם יש משהו מכל אחד מהארבעה אצל כולנו. תמיד יש אחד יותר חשוב מהיתר, אבל הכי חשוב זה שנדע להיות מספיק נבונים לתפוס מכל תכונה את הטוב שבה, ואז לגדול הכי שלמים ומושלמים שאפשר. כי סך הכל, אם זה מובא בהגדה של פסח, שכל כולה עוסקת במעבר ממצב של עבדות, של מיצר, של מצרים, אל חירות, דרך המדבר, דרך מדבר שהוא עצמי, המדבר הוא מצב בו, זהו, יש לי שקט סוף סוף, אף אחד לא מפריע לי, אני צריך לחשוב ולבחור מה אני רוצה, ואז אני מגיע למצב של חירות, הכי חופשי שאפשר. אז אם כל ההגדה של פסח עוסקת בזה, בטח עניין ארבעת הבנים, עניין ארבעת האופנים בו אני יכול להתנהג בפני כל, והאיזון הנכון שלהם, איזון התכונות, המידות הטובות שבי, זה בטח דבר חיוני ביותר כדי לצאת מכל מצב של עבדות, מכל דבר בו צר לי, אל תוך מצב של רוחב וחירות, כמו ביער המדהים הזה. תראו מה קורה, ברוך השם, יש פה שקט. אבל זה לא מדהים, זה לא נורא, איכשהו, שביער כזה מקסים,
שהוא על יד, ממש על יד, אנחנו קרובים מאוד למרכז העיר פה. זה לא שאנחנו במקום נידח כזה. אז ביום כזה יפה וצלול, טיפה קריר, שמש, שמיים כחולים, ריחות מדהימים בכל היער, מכל הצמחייה, כי אתמול ירד גשם, ואז כל העצים וכל הצמחים נודפים ריחות. אין אף אחד פה, רק אנחנו, אתם ואני. ואם עכשיו היינו הולכים לאיזשהו קניון, או משהו כזה, בטח היינו מוצאים שהמקום פוף, עמוס, צפוף, כולם שמה. זה לא קצת מטורף? בקניון יש מלא רעש, וריח לא כל כך טוב, ואין כמעט אוויר, ורק אפשר להוציא כסף, לזרוק כסף בדברים שאף אחד לא צריך לרוב בתוך קניון. וכולם שמה. אין איפה לחנות בקניון. פה ביער, איזה צער שאנשים לא שמים לב. פה ביער אין אף אחד, ופה זה פשוט גן עדן. אז תקשיבו, אנחנו צריכים ללמוד, אין לנו הרבה זמן, אנחנו צריכים ללמוד איך להיות הכי חופשיים שאפשר, איך בפסח הזה לעבור באמת ממצב של עבדות אל מצב של חירות. ואם אנחנו נהיה מסוגלים, בטוח גם נדע איך ללמד את המבוגרים, איך להוביל אותם למצב הרבה יותר טוב. תקשיבו, אחד חכם, אחד רשע, אחד תם, ואחד שאינו יודע לשאול. נתחיל מהחכם. מי הוא החכם בדברי ההגדה? החכם הזה הוא לא כל כך חכם. כי מרוב שהוא חכם, והוא למדן, והוא ממושמע, והוא כל הזמן לומד, והוא כל הזמן רוצה לדעת את הכל, אז הוא חי באשליה כאילו הוא באמת יודע את הכל. כאילו הוא באמת תמיד צודק. כאילו אף אחד אין לו מה ללמד אותו. אתם מכירים אותו, נכון? מהכיתה. הוא הזה שתמיד מרים ראשון, תמיד, תמיד, תמיד מרים ראשון את היד, ותמיד יודע את התשובה, ואם פעם אחת הוא טועה, אוי אוי אוי, איזה אלבון. איזה אלבון אחר כך. הוא ממש התאמץ כפליים, כי לא יכול להיות, הוא חייב להיות האלוף בכל מקום. אבל מה? החכם הזה, חבל עליו. כי הוא אף פעם לא רוצה ללמוד מאף אחד אחר, וקשה לו מאוד לעשות ידידים. וכשהוא יגדל, הוא רוב הסיכויים שהוא, הוא לא ימציא דברים חדשים. כי הוא למד כל החיים לעשות מה שאומרים לו לעשות. ללמוד מה שאמרו לו ללמוד. לומר מה שנאמר לו. ותמיד הוא רוצה למצוא חן בעיני האלו שנראה כאילו יודעים יותר, כי שמו אותם גבוה ממנו. אז כשהוא יגדל, רוב הסיכויים שהוא לא יהיה יזם, הוא לא יהיה מהפכן, הוא לא ימציא מוצרים חדשים או שירותים חדשים או רעיונות חדשים. הוא בטח, למשל, ילמד באוניברסיטה וילך וישיג עבודה טובה באיזה בנק וישימו לו עניבה ככה, תפוסה בצוואר, כאילו שכבר אפשר לתלות אותו מחבל תלייה. והוא יעבוד כל יום, משעה זו עד שעה זו בבנק הזה, וכל כמה שנים יחליף את האוטו כל פעם לאוטו יותר גדול ויותר מפואר, כי הוא מרוויח יותר כסף, הוא עושה תמיד אותו דבר, עד שהוא יהיה מנהל בנק. בסדר. החשוב אצלו זה שיש לו משמעת. קשה מאוד לקנות משמעת. החכם הזה, הוא טועה בכך שהוא חושב שהוא יודע את הכל ושהוא לא צריך את אף אחד. הוא טועה בכך שהוא חושב שהוא רק צריך ללכת בדרך הישרה שמראים לו, ולהיות כדוגמת האלו שמראים לו, ותו לא. אבל הוא ממושמע
ומשמעת זה דבר מאוד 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 חשוב. הילד השני המובא בהגדה של פסח, מכנים אותו רשע. אבל אני מאוד מאוד חושד שהרשע הזה הוא לא באמת רשע. זה לא שהוא רשע. הוא רשע כנגד החכם. אם אנחנו משווים אותו עם החכם, החכם באמת חושב שהוא רשע. אבל הוא לא. הוא חמוד. הוא שובב. הוא, אתם יודעים, אתם גם אותו מכירים. הוא מאוד חמוד, אבל יש לו קפיצים. יש לו קפיצים, כאילו שמו לו מסמרים בכיסא. הוא לא יכול להיות הרבה זמן בישיבה, לא יכול להיות הרבה זמן בלימוד, לא רוצה שום משמעת, לא רוצה שיגידו לו מה לעשות, הוא רוצה להנות, תעזבו אותי בשקט, בואו נעשה כיף. אז כשאומרים לו, צריכים לעשות עבודה, אז הוא אומר, צריכים מי? אתם? הוא לא כולל את עצמו, מה זה לעשות עבודה? השתגעתם? יש כל כך הרבה כיפים לעשות בחיים, תראו רק אצטרובלים, פרחים, סלעים, כיסאות שמישהו עזב באמצע היער. אתם רוצים שאני אעשה עבודה? השתגעתם. איזו עבודה? מה העבודה הזאת לכם? לכם, לכם, לכם. ככה אומר הרשע. והרשע שהוא לא רשע, הוא חמוד. רק צריכים להגיע עדיו. הוא רוצה יופי. הוא רוצה הרבה הרבה יופי והרבה צחוקים והרבה שמחה. ויש לו המון מרץ. הוא יכול להקים את כולנו בשש בבוקר אם יש משהו יפה ונחמד לעשות בחוץ. החכם לא. החכם יקום כשהשעון המעורר אומר, זהו, זו השעה לקום ולעשות ככה וככה וככה ויצחצח שיניו בקפדנות וילך וישים, אני בא. הרשע לא רוצה עניבה, לא רוצה שעון מעורר, לא רוצה כלום מתוך כל זה, הוא רוצה כיף. נכון כיף איתו? הוא תמיד שובב, הוא תמיד חמוד באמת. קשה לו, באמת בדרך כלל קשה לו. כי קשה לו מאוד למצוא באמת במה להתיישב, כי אין לו משמעת בכלל, יש לו מלא חברים. ומה זה קריזמטי? כולם רוצים איתו, כי הוא תמיד יש לו רעיונות הכי משוגעים, שאחר כך נו מקבלים עליהם עונשים, ו... אבל זה כיף איתו. אבל הוא הרבה פעמים מקצין. הוא כל כך שם את עצמו מחוץ לכלל, מחוץ לחוקים, מחוץ למשמעת, מחוץ, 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 מחוץ. שבדרך כלל, הוא עלול להישאר בחוץ. הוא יכול להיפתות לכל כך הרבה דברים לא נכונים שהוא מסתכן להישאר בחוץ. אבל בטח אם הוא נמצא בהגדה, יש לנו מה ללמוד ממנו. ואנחנו חייבים ללמוד ממנו בטח את השובבות הזו, את הרצון הזה לשמחה. איך תהיה חופשי אם אתה לא שמח? איך תצא מהעבדות? אם אתה לא תחפש שמחה בכל דבר אשר תעשה. אוי, הרשע הטוב שלנו. הוא לא רשע, הוא חמוד. אבל הוא צריך ללמוד משמעת. הוא צריך ללמוד להתמיד במה שהוא מתחיל. הוא צריך גם ללמוד להעריך באמת את המסגרת שלו. להעריך את האחרים. לתת להם מקום, לגדול ביחד איתם, לדאוג לכל האלו הסובבים אותו. ואז לצמוח ביחד. הוא צריך גם ללמוד לכבד. מה שיש יותר מדי לחכם, בדרך כלל אין כמעט בכלל לזה המכונה רשע, שכבר אמרנו, הוא לא רשע. אבל הוא צריך ללמוד לכבד. לכבד את מי שבאמת גדול ממנו, למי שיותר חכם, למי שכבר למד, למי שיודע. כי ממנו הוא ילמד, אולי הוא לא יסיק אותם מסקנות, אבל הוא ילמד ויהיה לו טוב.
הבן השלישי, הילד השלישי שיש לנו בהגדה של פסח, מכונה בשם התם. תם זו מילה קצת מטעה. כי בדרך כלל, אנחנו משתמשים במילה תם או תמים במשמעות קרובה מאוד לטיפשות. ולא כן, למשל, כשאנחנו מסיימים ספר, ספר חשוב, ספר עתיק, בדרך כלל בסוף הספר כתוב תם ונשלם. כי תם זה אומר שכל מה שהיה צריך להיות שם, נמצא שם. אז תם הוא שלם. נאמר אל יעקב אבינו בתורה שהוא איש תם יושב אוהלים. איש תם שם במשמעות שלו זה שהוא רגוע, הוא לא צריך כלום, יש לו את הכל. זה אותו יעקב שאחר כך כשעשיו רוצה להרוג אותו, אתם זוכרים ילדים? כשעשיו רוצה להרוג אותו והוא שולח לו מתנות וחוזרים והולכים והולכים וחוזרים, אז יעקב מציע לעשיו, עשיו הוא עשיר עתק, הרי הוא גנב מכל העולם, הוא רוצח, הוא שודד, יש לו, וואו, מיליונים על מיליונים על מיליונים מלוכלכים של כסף. ויעקב בא בענווה, צנוע הוא, ואומר לו, קח בבקשה מתנות ממני. ועשיו אומר לו, הו, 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 מה פתאום, תיתן לי מתנות? אני, יש לי רוב! רוב העולם הוא שלי! אתה תבוא לתת לי מתנות? בוא, קח אתה ממני, אומר עשיו. יעקב לא אומר לו שיש לו רוב. יש לו באמת הרבה פחות מאשר לעשיו. אבל יעקב אומר לו, יש לי כל. יש לי כל מה שאני צריך. אף פעם ליעקב אבינו לא חסר כלום. וזו מידת התם. לדעת שבכל מצב שאתה נמצא, בכל מצב, כשיש מה שרצית, כשאין מה שרצית, כשיש משהו אחר לחלופין, כשאפשר לעשות מה שבא לך, כשאי אפשר לעשות מה שבא לך, כשאתה מרגיש טוב גופנית, כשאתה מרגיש פחות טוב גופנית, כשבא לך לצחוק, כשבא לך לבכות, תמיד יש בדיוק מה שצריך. וזה אומר שתמיד עם המצב שיש, אתה יכול לעשות משהו טוב. זה התם. התם שלנו מוצא את הטוב ואת הנכון בכל דבר ובכל מצב. בואו נזכור, אנחנו צריכים לרכוש משמעת, אנחנו צריכים לרכוש יוזמה ושובבות ורצון לשמחה. אנחנו צריכים לרכוש ראייה נכונה של התם שבכל מצב טוב לו. בכל מצב יש לו את כל מה שצריך. ובסוף, ושאינו יודע לשאול, עד פתח לו, כתוב בהגדה. שאינו יודע לשאול, תגידו ילדים, יש מישהו שלא יודע לשאול? יש רק אחד שלא יודע לשאול. אז זה שלא מעוניין לשאול. אז זה שלפעמים הוא קצת אדיש. אבל לרוב הוא מוכן לקבל את הדברים כמו שהם, באופן עוד יותר קיצוני מהתם, בלי לשאול מה הסיבה. הוא מוכן לקבל כפי שהם הדברים, ולא רק זה. הוא נותן לך, הוא נותן לאחר, שיבוא ויסביר לו. הוא לא יציק בשאלות. הוא לא ילחיץ בשאלות כשלא צריך. הוא יעדיף להיראות כמי שלא יודע, ולא להפריע לזולת. אז זה טוב כי יש לו שלום בפנים. אבל הוא גם צריך ללמוד שמי שלא שואל, בדרך כלל לא מקבל תשובות. צריך להיות מאוד מאוד בר מזל כדי שיבואו תמיד להביא לך את התשובות לשאלות שלא שאלת ושמסקרנות אותך. אבל הכי חשוב שלנו ללמוד מזה שאינו יודע לשאול, זה
המתיקות הזו, זה שהוא לא יודע לשאול, לא יודע לשאול, זה שהוא מתבייש לשאול אולי, מה שזה יהיה, הוא לא מורד בגלל זה. הוא לא בא להפוך את הכל בגלל שהוא מתבייש או שהוא מרגיש יותר קטן, לא, לא. פשוט כל הוא מקבל, הוא מקבל את כל מה שיש. ואחר כך, בעזרת השם, אם אנחנו עושים איתו חסד ועוזרים לו ובאים לפתוח לו ולעזור לו לשאול, אז הוא ישאל. אם לא, בכל זאת, אם יש לו חיסרון, הוא יקבל את החיסרון שלו בשקט, יקבל אותו באהבה, והוא יצטרף למה שיש, בלי להפוך עולמות, בלי להיעלב, בלי לכעוס. ילדים יקרים, בואו תזכרו שארבעת הבנים האלו עליהם ההגדה מדברת, יש לכל אחד מאיתנו משהו של כל אחד מהם. ואנחנו צריכים ללמוד לתפוס את הנקודה החיובית כפי שעשינו עכשיו של כל אחד ואחד, וככה לחבר את הפאזל אשר יוביל אותנו מעבדות לחירות. מקווה שנהנתם, מקווה שבעזרת השם נוכל להמשיך מחר להתקדם לכיוון חג הפסח ביחד. מתוך היער, באהבה רבה, איתכם, יאיר מנחם, תהנו, להתראות.